אז מה קורה חברים? היום אנחנו בעוד סרטון מטורף. היום אנחנו עשינו אתגר מטורף. עשינו לוט רק בדקה. אז יאללה, בואו נתחיל. אביעד, אני מוכן עם הטיימר. מה להביא? חברים, עד תחילת הסרטון שימו סאב, לייק, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון אבל, ותצאו מהמסך הגדול ותעשו את זה בבקשה, זה עוזר לנו המון ועוזר לנו. אתם לא מבינים כמה? וזה אפילו בחינם. חינם. טוב חברים, יש לנו רק דקה לעשות את הלוט. אז מקווה שבדקה הזאת נספיק להרוג את הבוס. אני אומר אולי לכאן. לא הולכים? טוב. אז יאללה, בואו כבר נגיע לשם. זה בשלוש, 2, 1, הרי. עומר. עבר. אוי לא, אני לא מוצא. בוגבו. אני לא מוצא דברים טובים. ובינתיים בכלל. יש כאן מקום לשדרוגים, אביעד. יופי. אם לא הבנתם כבר, ניסינו לצלם את הסרטון הזה פעם אחת, לא הלך. אני לא אגלה לכם למה. בסוגריים, בגלל אביעד. זה לא בגללי, זה בגלל כן, זה בגללי. 10, 9, מה 10? 8, 7, לא, 6, לא. 5, איפה עוד לוט? 4, 3, 2, 1, ונגמר הזמן. תשמע, לא אומר לך שזה לוט טוב, אבל זה לוט טוב להתחלה. טוב חברים, אנחנו מותר לנו לשדרג נשקים. זה מותר לך לקחת. יש לי פעם. זה אני יוצאתי. לא, אבל ירוק. לא, יש לי ירוק. וואי, אבל עם פאמאס כתור אייר, זה נראה לך נורמלי? כן, גם לי יש. בעצם יש לי דרם גם. אתה רוצה להרוס את העמדה הזאת בכוונה? אני רואה. זה לא יעזור, היא תישאר באוויר. אני אמרך. חטאתה. וואו. תחפש מכונית חדשה. גם עמדת שדרוגים חדשה. אני רוצה את הגמד שיש כאן. מתי יצאת משם? בא לי גמד. הלו, זה לא גמד. תפסיק זה לדבר. מחזיר קשר, אין לך מה לקחת. זה יחזור לך שנה. זה חסר. אולי תשתוק את הפה. יותר גבוה ממך. עומר, אל תיפול עליי. תנסה ליפול עליי. לא, אבל לא באוויר. רוץ בין סוסים, רוצו דהר, רוץ מוטו. תודה. לקרב הזה, חייתי כל החיים. סקסקטו. תמות, ילד מוסע. פי המלא. הרגתי. פאק, היללתי. אמרתי אוי לא, אמרתי עד הפעם. אח, למה לתקוף? מה ברייך, בן אדם? עומר, יש כאן עמדת שדרוגים. באמת? אבל מי אפשר להרוג אותה? אוי יופי, רק אם לא תשבור את הרצפה. אבל אין פה רצפה. 6.5 hours later. תהיה מוכן שהוא עומד להרס. חצי מהקירות פה שפוענות. עומר, טוב, העלות שלי
משודרג לי עכשיו באג ברמה במשחק? הכי גבוהה שהוא יכול להיות. כנראה שכן. בן אדם, סיבורים, פיצוצים. יריות. אללה בוא. ירון תנסה להרוס. אללה בוא. אי אפשר להרוס את העץ. הלו, נגד בניות גם. אבל כאלה זה כן נותן לי. לא, זה כן נותן לי. רימונים. אוי, זה אפשר. אז הרסתי אותו! ייי! חברים, לא נראה לי גרוע. סיימנו. נראה לי סיימנו לשדרג פה. בוא נעוץ. וואי! עבר? לא יודע. וואי, זה תחנת דלק גדולה. לא, מה אתה מפוצץ את זה? אנחנו צריכים לתלתק! למה זה עולה לי? תתדלק! עומר לפוצץ? לא. התקנתי. אוי, לא ראיתי. הבנתי. אני חוזר. וואו. אבל למה אתה יכול לעזוב אותי באמצע סרטון? דורס אותך! יצאת בקפיצה. וואו, עוד שירותים. וואו. איך אתה יודע? עומר, אפשר גם פה לשדרג. What is beautiful space? בונבוניירה. נכון, נסו. אמרתי. הלכתי לשירותים למטה. פשוט כאן. לא, תמנונים. מה זה קשור תמנונים? הרסתי את כל השרתים של המחשבים. חלק לי קוף. סע. לאן אתה הולך? הוא פה. יש כאן עוד אחד. זה מה שכחתי להגיד. מה זה? יש לו גרניגן. מיניגן. הרג אותי. You know what I say? Fuck. הוא שם עליך את הסטיקי בום. נגמר הפניות. יש פניות. עומר, תברח. אני לא כאן באמת. אתה לא כאן, ממש לא כאן. אני לא כאן. אני יורים במישהו. הוא כאן ממש! אני לא רואה אותו. מאיפה הוא יצא? אל תשאל שאלות, עומר, הוא קולע אותך בתוך. מה הבעיה? טוב חברים, זה היה הסרטון שלנו להיום. לא באמת, יש עוד משחק, אל תלכו. חברים, אנחנו נלחד בסנופדוג ונהרוג את סנופדוג לפני הדקה. צריך להיות מוכן עם הטיימר. התחיל הטיימר! איפה הוא? איך אני אמור להרוג אותו עם סנייפר? לא, למה אתה פה? למה הוא פה? אני לא יודע מה אני אמור לעשות. אני יודע שאמור רק בשום של דף. אוקיי, זה טוב. יאללה, איפה הוא? אוי כן, הוא פה, הוא זרק על עצמו את הדבר הזה. אבל בקצב הזה אין לי שוטגן. אוקיי, יש לי שוטגן. טבע. איפה ראיתי אותו טבע? מה אני עיוור? אוקיי, הרגתי אותו, עומר. 5 4 באמת? 3 2 1 ו...
טוב חברים, אני אפתח את הכספת כי זה די... אבל למה לבד? אז בואו. אבל כאן אנשים. האייקון עדיין! יש כאן אנשים! יש שקרן! אתה לא עוזר בעליל! האייקון עדיין בו! אתה יכול לזוז עלייה? רגע, אני אקח, איפה שנייה, אני רוצה נכנסת? לראות מה יצא לי. יש לי פעם באפיק, הזקתי מטבע. אתה עושה לך את הפי-90. מה אתה? עשיתי לך את הפי-90 לג'נדרי. טוב. אתה יכול לזוז עלייה? בוא לידי, בוא לידי, בוא לידי! די עומר, אל תסגור לי. נו, זה לא נותן לי לעשות אדי. לג'נדרי. זה שלי. טוב, זה בלתי נראה הבנייה. יאללה בוא. אמא, יש כמה אדם על הפיצה על הכתבת. הוא חיכה. טוב, זהו. אביעד, זה הלוט שלנו הטוב במשחק. לי יש לוט מטורף. צריך לשפר. האמת היא גם לי בלי לשפר אפילו. כן, גם לי. בן אדם, מת. אוי, היה אסור לי למות, מזל שלא מתתי והרגתי אותו. אני יאללה, יודע. הלוט שלי. תראה לילד מטורף. תראה. יפה. אני גם יראה... בוא תראה. אתה לא רואה. אני רגע בא לראות, אני רגע תראה, שם לי. זה כאן, תן תלחום. בוא, מזמין אותך. אוקיי, נו, יפה. תראה, זה הלוט שלי. הוא לוקח את השפה! שם ידיים! הוא גונב לנו את השפה! איזה מניאק. חוטפים אותו, יאללה בוא, אני הולך לקחת אותו. תבוא לעשות מה זה אותי, לקחת מה את אתה? השפה? כן, מה זה לקחת את הצ'ופה? עומר, אתה יודע לאן הוא עף בכלל? כאן זה הכיוון. אבל למה? הוא הורגים אותי, מה אתה משאיר אותי פה? אוקיי, הרגתי אותו. מה, אבל- באתי לקפוץ אליך, למה אתה הלכת לשם? אין לי את מבין הקפיצה אותך, של אדוני. סנופ דוג. בוא. עומר, אני יש טס לך אליך, מדחיף. אדוני. אם היה לי מקסיט הייתי שם אותה. עומר, לא לקחת לי את הסנופ דוג. בוא שנייה. איפה אתה? לא. עומר, לא. אמור להיות כאן מכונה לדגים, לא? קח. לא, יש לו תמיד איגן והורג אותי. זה פשוט לא טוב אמרתי שיש לו לו תמיד על נגע. האש. אימא'לה! הוא מלמעלה. אוקיי, האיגונה די. האיגונה ביי. לא, בא לי, לא. תראה איזה רחוב אני כבר ממך. בפליטה אחת. תהיה במקום שנוח לקפוץ אליו, שהוא בחוץ כזה. טוב, אני מתתי. אין אגב בגלל האיש שלקח לנו את הצ'ופה. רגע, אבל יש כאן איש, תדרוס אותו. אוי, החטאתי. ראית? קפצתי גם הוא קפץ. אבל הוא התחכם, הוא צריך לי. אוי, לא, יש כאן מכונית. איזה קיל, גם הוא רוסי. עומר, תציל אותי. תחנת דלק. יש כאן בן אדם! צ'ופה! עלי כבר! אין לה דלק, עזור לה עסקם! עומר, וואלה. כן, ראש. No open quick, מעביר את הכל וקוויק. וואו, ממש חרוז. ממש להשתמש בו. No open quick, מעביר את כאב הראש וקוויק. אוקיי, ראיתי אותה.
היא הייתה בחלון, תסתכלה. אתה יודע מה? אני עושה שדרוג עצמי, אני זורק פה פאק, לא משנה, אני אזרוק אחר כך פניות. לא משנה, אתה אני לקחת רמה. את ה... בטעות. רוצה לעשות משהו. אין לך שם דלק. פאק, יש כאן עוד שוקו. פאק, יש לו אמפליט, עומר עושה את הראפ לבד. מה זה, אני בנזין עם טסלה ורודה? אם זה טסלה, הצבים יותר מהירים מזה. טוב, אני מזכיר פה ילד בקבוצה שלנו שהוא מאוד חשוב. לא יודע אם הוא נותן לי להגיד את השם האמיתי שלו, אז אני אגיד שם כינוי. צ'ים, אני יודע שאתה צופה בסרטון הזה, אני יודע שאתה צופה, זה טוב שאתה צופה בסרטון הזה. עומר, אין לנו שום ילד בכיתה שקוראים לו צ'ים. זה בשביל צ'ים. אין לנו שום ילד בכיתה שקוראים לו צ'ים. תסמוך עליי שיש, אתה לא מכיר את הכינוי. אני יודע שאני מכיר, אבל... אז למה אתה סתם חפש? מה אתה רוצה? אני יודע שזה... אבל... אני רוצה שלא... הוא יתבע אותנו. איזה דבר אתה? זה בעיה. ככה ידע לך כלום. אז כל מי שצופה עד לפה שיכתוב בתגובות W צ'ים. לא W. אשטג צ'ים. יואו. מי צריך מיניגן שיש לך ספירה כמו אוטו, אחי? עומר, כמה לוט יש פה ואתה לא יכול לקחת אותו? עומר, אתה יכול להציל אותי? יש כאן אנשים פשוט בכל מה מלא. אבל צירה, מה יש לך בעיות? לא. טוב חברים, זה היה הסרטון שלנו להיום. אם נהנתם או לא נהנתם, שימו סאב ולייק ותרשמו לפעמור. וצ'ים, אך בלב. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי!